אומר לנו המדרש, ויקרא אל משה וידבר השם אליו. מכאן אמרו, כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה יותר טובה ממנו. תדע לך, בוא נביא לך ראיה, תדע לך שכן, צא ולמד עם משה, אבי החוכמה. בוא נלמד את זה עם משה רבינו. מה נלמד ממנו? שהוא היה אבי החוכמה, אבי הנביאים, שהוציא את ישראל ממצרים, ועל ידו נעשו כמה ניסים במצרים, ונוראות על ים סוף. ועלה לשמי מרום, והוריד תורה מן השמיים, ונתעסק במלאכת המשכן, שזה גבוה מעל גבוה. ואחרי כל ההקדמות האלה, מי זה היה משה רבינו? עליו נאמר שלא נכנס לפני ולפנים, עד שקרא לו, שנאמר, ויקרא אל משה וידבר השם אליו. משה רבינו, כשהקדוש ברוך היה מדבר איתו, הוא לא היה נכנס בלי רשות אל המשכן, אל קודש הקודשים, הוא לא היה נכנס. רק אם האלוקים היה קורא לו, ויקרא אל משה, וידבר השם אליו. קודם כל הייתה קריאה, קודם כל היה קורא לו. זאת אומרת, זה דרך ארץ. דרך ארץ. אתה לא מגיע אם הוא קוראים לך. מכאן אומרים חז"ל, שימו לב, משה רבינו, שהוא היה אבי החוכמה, אבי הנביאים, עלה למרום, עשה ניסים, אין לנו יותר משה רבינו. אם הוא היה נכנס, בלי שהשם היה קורא לו, אז על זה אומרים חז"ל, תשימו לב, תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. זאת אומרת, זה לא יעזור שהוא יהיה אבי החוכמה, אבי הנביאים, עלה למרום, עשה ניסים, הוציא את המצרים למצרים, מתן תורה, בנת המשכן, הכל, הכל יכול להיות. אבל אם אין מעל כל זה, מעל הכל, אין דעת, לא קראו לך, מה אתה בא? נבלה טובה ממנו. איך אפשר להביא דבר כזה? מה חסר למשה רבינו אם כן היה נכנס, כשלא היו קוראים לו? אז הוא היה פחות אבי החוכמה, אבי הנביאים. כל המעלות הרי נמצאות בו. זה גבוה מעל גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה שיכול להיות. ועדיין, אם אין בו דעת, המילה דעת פה היא לא כל כך ברורה. מה חסר דעת? אבי החוכמה אין בו דעת? זאת אומרת, מה שייך פה? זה קשה מאוד להבין את החז"ל הזה, אבל חז"ל מדברים בצורה מאוד מאוד ברורה. אז כאן צריך לדעת, וזה כלל שהוא יסוד, יסוד, יסוד. לאדם יש הרבה כוחות, לאדם יש בו הרבה הרבה דברים שיש בתוכו, יכול להיות מאוד מאוד חכם, יש בו מידות טובות, כן, יש דברים שהם שכליים, הבנות, חוכמה, יראת שמיים. יש דברים שזה שייך יותר למידות, כן, יש לו מידות תרומיות, גדולות מאוד. האדם הוא מלא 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 כוחות, כל הכוחות האלה גדולים ככל שיהיו. צריך להיות איזה משהו מעליהם, כמו כתר שנמצא מעל, שהוא מנהל את כל המערכת הזאת. אם כל הכוחות האלה, אין להם שלטון, אין להם מישהו שמנהל אותם, שיודע לצאת להם סטופ. אבי החוכמה, אבי הנביאים, עלה למרום, כל הדברים האלה, אם אין דעת, אם אין שליטה, כן, נדבר שנייה בשפה של מקובלים. אצל המקובלים, דעת זה ספירה. הספירה הזאת נמצאת על גם אדם, אדם בשר ודם, הוא גם כן בנוי בצורה של עולם. גם לנו יש ספירות. ספירת הדעת היא נמצאת בעורף, איפה שהקשר של תפילין מונח. איפה שהוא סיום הגולגולת ותחילת חוט השדרה. חוט השדרה זה החוט שהוא מערכת העצבים שנמצאת בתוך עמוד השדרה. זאת אומרת, יש את כל הכוחות האלה שנמצאים בראש, המון חוכמה, המון בינה, המון דברים שיש בתוך השכל. נקודת החיבור בין הקונטרול לבין הגוף, כלי המעשה שפועלים, זה נמצא פה בקשר של תפילין. משה רבינו, כן, הוא היה המנהיג הגדול, אז גם אצל המקובלים הוא מכוון כנגד הדעת, כנגד הספירה הזו שנקראת דעת. כן, וזה משה רבינו, כתוב שהוא רצה, הרי נינה את כבודך, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא הראה לו את מה? הראה לו קשר של תפילין. קשר של תפילין זה הקשר שנמצא פה, זה דעת. משה רבינו היה מנהיג של דור דעה. דור דעה זה דעת, זה סביב הדעת. זאת אומרת, כשאנחנו כן, אדם יש לו המון המון כוחות, חייב להיות איזשהו משהו שאוסף את כל הכוחות האלה ומנהל אותם ומפעיל אותם נכון. ברגע שבן אדם גדול ככל שיהיה, עם כוחות אדירים ככל שיהיו, אם אין את הכתר, אין את המשהו שמלמעלה, כן, כתר זה גם ספירה. אם אין את הכתר, אין את השלטון העליון שמנהל את כל המערכת, קובע לה,
כל כוח וכוח, מתי לפעול, מתי לא לפעול. מתי לעשות, מתי לא לעשות. הכוחות הם פועלים, הם כל הזמן הם רוצים הם גואשים. אבל הדעת היא זו שבנווטת, עכשיו כן, עכשיו לא. אז יכול להיות משה רבנו, אבי החוכמה, אבי הנביאים, גדול מעל גבוה. אם אין את הדבר הזה שנקרא דעת, אם אין את השלטון הזה שיודע לתת לכל כוח וכוח את הגבול שלו, להיכנס לקודש קודשים בלי שהוא נקרא, לא קראו לו. אין שליטה על כל הכוחות הנפלאים האלה. אמרום חזל, זה כוחות אדירים, אבל זה נבלה טובה ממנו. תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. אנחנו יודעים, כן, לכל מלכותה, כן, זה בילקות, זה מופיע בהמון מקומות. כן, הגמרא אומרת, מה זה חוצפה? מה זה חוצפה? חוצפה זה מלכותה בלא תגה. מלכות שאין לה תגה, תגה זה כתר. כשאני רואה צבא, צבא גדול, אז רואים פרשים, רואים רגלים, צנחנים, טייסים, המון, צבא זה מורכב מהמון המון המון דברים. כשאתה רואה כזו מערכת ענקית, אם אין כתר, אם אין מפקד עליון שמנהל את כל, כל הסדק הזה, את כל סדר הכוחות הזה, מה שיקרה זה שכשיהיה רגע של קרב, הם יפעלו בצורה לא מתואמת, לא נכונה, בלי סדר, בלי משמעת, מי יוצא, מי נשאר, מי מאגף, מי שומר מאחורנית, הם יקשלו. זה יכול להיות הצבא הכי מודרני, הכי מתוחכם, הכי חזק, הכי גדול שבעולם. הוא חייב מה? מפקד. הוא חייב מלך, מלך שינהל אותו. הגמרא אומרת, חוצפה זה מלכותא בלא תגא. מה זה חוצפה? מתי אני מדבר על מושגים של חוצפה? כשאני רואה ילד קטן, כשהוא מדבר בפני אנשים גדולים ממנו. אנחנו משתמשים היום בדור, אנחנו דור מאוד ירוד. חוצפה זה מי שמדבר לא יפה. אבל זה לא נכון. גם מי שדבר לעניין. מדבר לעניין, אומר דברים של טעם. רק הוא אומר את זה לא במקום הנכון. יש פה אנשים מבוגרים, ויש פה ילד שאומר להם מה צריך לעשות. יכול להיות שהילד צודק. אבל זה חוצפה. יש כאן אנשים מבוגרים, אתה לא מדבר בפני גדולים ממך. אתה ילד קטן. תלמיד, בפני הרב. צריך לדעת איך לדבר, מה מותר להגיד, מה אסור להגיד. זה לא משנה שהתלמיד צודק, אבל יש צורה. אתה קטן ליד גדול, יש כבוד. חוצפה זה כשיש כוחות שהם לא מנוהלים נכון. הוא יכול להיות ילד רך בשנים, או אדם צעיר, זה גם יכול להיות. הוא מבוגר, אבל הוא עדיין צעיר. יש לו כוחות, כוחות שהם נכונים, אבל אם הוא לא יודע לתת להם את המינון הנכון, מתי להשתמש בכוח הזה, זה חוצפה. זאת אומרת, אין מפקד, אין דעת שמנהלת את כל המערכת מלמטה. אז יכול להיות שהוא עושה דברים נכונים, אבל זה לא תמיד במקום הנכון. וזה אומרים חז"ל, תלמיד חכם שאין בו דעת, הוא יכול להיות שעם המון המון כוחות, נפלאים, אבל הוא לא יודע להשתמש בהם נכון. מתי להגיד, מה להגיד, איפה להגיד, נבלה טובה ממנו. נבלה הכוונה היא, נבלה זה דבר שיש בו הכל, אבל הוא לא מתפקד, לא פועל. לא פועל. לפעמים עדיף לא לעשות שום דבר מאשר לעשות דבר שהוא לא טוב, או לא במקום הנכון. משפט נכון, תגיד אותו במקום הלא נכון, זה אסון קורה מזה. כשם שמצווה לומר דברים הנשמעים, כך מצווה שלא לומר דברים שאינם נשמעים. אבל זה נכון, זה אולי נכון, אבל זה לא הזמן הנכון. אין פה אוזן שתשמע. דיבור, כן, סתם. דיבור במשמעות, דיבור זה לא העיקר להגיד. יש לומר ויש לדבר. דיבור זה תקשורת בין שניים. דיבור הופך להיות לדיבור כשיש אוזן ששומעת. אם אדם נמצא בחדר לבד, סגור, אטום, הוא מדבר לעצמו, זה לא נקרא לדבר. אבל הוא מוציא עברות מהפה. זה לא נקרא לדבר. לדבר זה כשיש אוזן ששומעת, כשיש את החיבור בין שניים. רק הדיבור לכשעצמו זה כמו מחשבות שרצות לי בראש, שהם אני עם עצמי. זה לא נקרא לדבר. כשאתה מדבר במקום שאין אוזן ששומעת, אז בעצם אנחנו מפעילים כוח במקום הלא נכון שלו. זה יעשה נזק, עדיף כבר לא לעשות שום דבר. נבלה טובה ממנו. נבלה בעצם זה גוף שלם שיש בו הכל. יש בו מוח, יש בו לב, כבד, ריאות, גידים, שרירים, עצמות, אור, הכל יש. רק זה לא עובד. זה לא עובד, זה נח, לא מזיק לאף אחד. אבל כוחות כשהם פועלים בצורה לא ממוננת נכון, זה אסון, זה אסון, זה טרגדיה. וזה נקרא חוצפה. רב ששת אומר, חוצפה זה מלכותא בלא תגא. כן, ברגע שיש צבא, כן, אז הוא פה, בלי מנהל, בלי מלך, בלי כתר שאוסף את כל הכוחות האלה ומנהל אותם. זה בעצם אדם שיש בו המון כוחות שהם פועלים, זה חוצפה. חוצפה זה לדבר במקום, לעשות דבר במקום לא נכון. לא, אתה לא צריך לעשות את זה עכשיו. רב הונא ורבי ירמיה בשם רבי חייא בר אבא אמרי כתיב, ואותי עזבו ותורתי לא שמרו.
הנביא מתלונן, הנביא ירמיהו בשם השם אומר על עם ישראל שהם עזבו את הקדוש ברוך הוא, ואת התורה הם לא שמרו. אומר המדרש, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. אומר הקדוש ברוך הוא, הלוואי שהיו עוזבים אותי, ואת התורה היו שומרים. הנביא מתלונן שהם גם לא מקיימים תורה, וגם לא נמצאים הקדוש ברוך הוא. גם את הקדוש ברוך הוא עזבו, וגם לא שומרים תורה. אומר הקדוש ברוך הוא כביכול, הלוואי היה מצב שרק אותי עזבו ותורתי שמרו. תגידו, מה זה עוזר תורה בלי הקדוש ברוך הוא? מתוך שהיו מתעסקים בה, המאור שבה היה מחזירה למותיו. המאור שבתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אותי היו עוזבים, אבל את התורה היו לומדים, אז המאור שבתורה היה מקרב אותם אל הקדוש ברוך הוא. אבל מה נעשה שהם גם את אותי עזבו וגם תורתי לא שמרו? ככה הנביא מתלונן. ואנחנו נשאל, קשה מאוד להבין את חז"ל, מה זאת אומרת? אדם שלומד תורה, לומד תורה, קודש בריך הוא ואורייתא, חד הוא. אדם שלומד תורה בעצם אז הוא מדבר, כשאנחנו שם אומרים דברי תורה, זה לא דברים שלי, זה דברים של הקדוש ברוך הוא, זה התורה שלו. אם אני לומד תורה, אז אני בעצם עכשיו ביחד עם הקדוש ברוך הוא. קודש בריך הוא, הקדוש ברוך הוא, ואורייתא והתורה, חד הוא, זה אחד. וקודש בריך הוא, ואורייתא, כן, ישראל, חד הוא, ועם ישראל זה אחד. אם אדם לומד תורה, כן, תורתי שמרו, מה שייך פה אותי עזבו. איך יכול להיות שיהיה אדם ששומר תורה ומצוות, ולומד תורה, ואפשר לקרוא לו את תורתי, אותי עזבו? הרי הנביא אומר, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר לעם ישראל, הלוואי שרק אותי היו עוזבים את התורה, היו לומדים, התורה הייתה מחזירה אותם. איך שייך לשמור תורה וללמוד תורה, ולהיקרא עדיין שאותי עזבו? אבל זה הדברים שאמרנו. יכול להיות שבן אדם באמת יש בו תורה, ויש בו מצוות, ויש בו הכל. אבל זה לא נעשה נכון, לא במקום הנכון, לא בזמן הנכון, לא בעוצמות הנכונות. הרי כולנו מכירים אנשים שאיפים מתפסים לזה דבר, שהוא דבר טוב לכשעצמו. אבל הם עושים אותו בצורה מוגברת מדי, לא במקום, לא בזמן. הם משתגעים ומשגעים את כל מי שנמצא סביבם. זה לא נכון. צריך הנחיה איך לנהל את כל זה. תלמיד חכם שאין בו דעה, נבלה טובה ממנו. יכול להיות תורתי שמרו, אבל אותי עזבו. זה לא נקרא שהם קרובים לקדוש ברוך הוא, כי הם עושים את זה לא נכון. רק מה אומר הקדוש ברוך הוא, אבל המאור שבה יחזירם למותיו. בעזרת השם, התורה והמצוות יקדשו אותם, ואז הם לאט לאט הם ישאפו להידבק בקדוש ברוך הוא. אבל שייך להיות עם כל התורה ועם כל המצוות, ובלי הקדוש ברוך הוא. בלי הקדוש ברוך הוא. זה דבר שהוא נפלא להבין את זה. זה לא נראה מה אדם עושה מצוות ומתורה, מה שייך יותר מזה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. לא, זה שייך להיות אותי עזבו. זה נעשה לא נכון, בצורה לא נכונה, בזמן הלא נכון. זה לא טוב, זה לא נקרא, זה לא דרך השם. רק מה? בעזרת השם, אותו אחד ילמד, ילמד וילמד, והתורה, המאור שבא יחזיר אותו למותיו. איך אומר, הוא לא עבוד עדיין, הוא עוד יחזור. אבל זה שייך, שייך. אנחנו תמיד אומרים את זה בתפילות של ראש השנה, כן? וישמעו רחוקים ויבואו, ויתנו לך כתר מלוכה. כן, אצל הספרדים, או גם אצל האשכנזים בנוסח ספרד, אז הקדושת מוסף זה כתר. קדושת כתר. כתר יתנו לך מלאכים המוני מעלה. כתר. נוסח אשכנז לא אומרים כתר. אומרים להריצך ולהקדישך. לא אומרים כתר. לא אומרים קדושת כתר. כן, פעם איזה, לא זוכר מי זה היה, אבל אחד הרבנים דווקא מהאשכנזים, הוא הלך להתפלל אצל חסידים שבת אחת. אמרו לו, למה אתה מתפלל שמה? הוא אמר, אני מרגיש שאני אני בא לי לתת כתר. כתר לבואי רגלום. כתר. אנחנו כתר, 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 כתר. מפייטים את זה, גר המריצים. כתר יתנו לך, נותנים לקדוש ברוך הוא את הכתר, נותנים לו את המלוכה והממשלה לחי העולמים. אנחנו נותנים לו את זה, ממליכים אותו. צריך לעמוד בצורה הנכונה, ביישוב הדעת הנכון, לדעת מה אתה אומר. מי שמגיע לטקס ההכתרה של מלך בשר ודם אפילו, אבל הוא יושב שם, כן, בן צום דבר הפלאפון, או לא יש מסטיק, או לא משנה מה שהוא עושה, זה אמרו לו, איך אומרים, לא באת לכבד, באת לבזות. קדושת כתר. כל מה שאנחנו עסוקים הרי כאן בעולם זה לתת את הכתר לבורא עולם, שהוא מנהל את הכל. הוא המנהל ואנחנו עושים את מה שהוא אומר. לא איך שאנחנו רוצים, מתי שאנחנו רוצים, בדרך שאנחנו רוצים. אתם תראו, יש שם הרבה אנשים שמאוד מאוד, הם רוצים להתחבר למצוות ולהתחבר לדברי תורה. יש להם את הרצון הבסיסי הזה. אבל הם רוצים לנהל את המערכה לבד. הם יעשו את זה איך שהם מבינים. זה אותי עזבו.
אין קשר לזה לבין הקדוש ברוך הוא. אין קשר, אין קשר. זה חורבן, זה חורבן. תלמיד חכם אפילו, תלמיד חכם. שאין בו דעת, זה לא מנוהל נכון. נבלה טובה עמנו. מי לנו יותר חזל נותנים דוגמה, כן? איזה כוח יש לחזל. נדבר על מוישה רבינו, אבי החוכמה, אבי הנביאים. עלה למרום, התעסק עם מלאכת המשכן, הוריד תורה, קרא את ים סוף, ניסים במצרים. ועם כל זה, מה היה עוד חסר לאדם כזה גדול? אם הוא היה נכנס, כן, הקרבה היה בורא עולם להיכנס, אילו הוא היה נכנס כשלא היה נקרא. זה חורבן. זה חורבן. אפילו ברמות הגבוהות האלה של מוישה רבינו, זה חורבן. ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא קרא לו, וידבר השם אליו. משה רבנו לא נכנס בלי שהוא היה נקרא, קודם לכן. הנביא ירמיהו מביא, מדוע שובבה העם הזה, ירושלים משובה ניצחת, החזיקו בתרמית מענו לשוב. עם ישראל משתולל, עושה מה שהם רוצים, לא רוצים לחזור לקדוש ברוך הוא. הקשבתי וישמע, לא כן ידברו, אין איש ניחם על רעתו. אומר הנביא ירמיהו, אני לא שומע בן אדם אחד שמצטער על מה שהוא עושה. אין איש ניחם על רעתו למור, מה עשיתי? מה עשיתי? כולם בטוחים שהם עושים רק טוב. כולו שב במרוצתם כסוס שוטף במלחמה. כן, לנו אנחנו לא מכירים צבאות עם סוסים, אבל זה נפלא לראות, כן, דהרה של מאות, אלפי פרשים שדוהרים ביחד. זה כוח, כן, הסוסים בעולם העתיק זה הטנקים של העולם המודרני. שעתה של סוסים, זה כוחות אדירים. הפרשים זה חיילים יותר מעולים מחיילי הרגלים הרגילים. זה חיילים מובחרים, עם סוסים חזקים, סוסי מלחמה, שועטים במלחמה. סוס במלחמה, ככה זה מופיע בחז"ל, סוס במלחמה, וזה הביטוי, סוסים, כסוס שוטף במלחמה. הסוס הרי רואה את האלה שעומדים ממול. הם היו לבושים בקישוטים, בצבעים צבעוניים, והם היו צועקים צעקות, להבהיל, להבהיל, לעשות רעש, רעש. הסוס נבהל, באופן טבעי הסוס נבהל. מה עושה הרוכב שלו? הוא מכה אותו, נותן לו מכות, מכה אותו, ואז הסוס מהכאבים מתחיל לשעות, והסוס נכנס כמו אטרף של ריצה כזאת, הסוס נהיה כמו מטורף, כן? הוא לא יודע לאן הוא רץ, מה, הוא פשוט שוטף במלחמה, כסוס שוטף במלחמה. עולה על אנשים, זה הכוח של הסוס, הוא עולה על האנשים, אבל איך מביאים אותו לזה? מטרפים אותו. אומר ירמיהו, אני רואה את עם ישראל, זה עם עם כוחות אדירים, אבל הם לא מנוהלים נכון. כסוס שוטף במלחמה, אין אחד שנעצר לומר, להינחם על הרעה שלו. למה אף אחד לא עוצר רגע לשאול? רק מה קורה איתי? אני עושה נכון? אני לא עושה נכון? מה קורה איתי? סוסים שוטפים במלחמה, כוח ההרגל, מרוצת החיים. אנחנו רואים את זה. אנחנו טורפים מהמרוצת החיים. משתגעים. היה תקופות שרצינו רק קצת חופש. עכשיו קיבלנו הרבה חופש, אנחנו משתגעים מהחופש. העבודה משגעת, החופש משגע, הכל משגע. אנחנו משתגעים, משוגעים הרי איננו. אנחנו כסוסים שוטפים במלחמה. אנחנו לא מנהלים את עצמנו. אם אדם יראה, כן, יעשה בחינה, בתוך עצמו, וישאל את עצמו, אני מנהל את עצמי? אני יודע בבוקר מה אני הולך לעשות היום? או שבן אדם בעצם הוא לא מנהל את עצמו. המציאות מנהלת אותו. הוא כל הזמן מגיב. עכשיו יש את זה, אז טוב, הגיע הזמן תפילה. טוב, אז הוא רץ להתפלל. עכשיו הגיע עכשיו האוכל, צריך לאכול. עכשיו הגיע זה, הוא כל הזמן הוא מגיב לסיטואציות. הוא מגיב, אישה, ילדים, בית, בלגן, כל הזמן. צריך קניות, הולך לקניות. חסר את זה. כל הזמן הוא מגיב, הוא לא מנהל, הוא מנוהל. הוא מנוהל כסוסים שעודפים במלחמה. הכוזרי מביא ויכוח בין הכוזרי לבין החכם. אמר הכוזרי, הכוזרי זה מלך כוזר, הגוי, הוא שואל את החבר, את התלמיד חכם, הוא שואל אותו, תאר נא לי איפה, מה מעשה החסיד אצלכם? אומר, אצלכם היהודים יש מושג שנקרא חסיד. כן, זה לא חסידים מה שיש היום. חסיד במובן הטהור שלו, חסיד. מה זה חסיד? תאר לי, מה זה? מה מעשה החסיד אצל יהודים? אמר החבר, החסיד הוא האיש המפקד על מדינתו, הנותן לכל יושביה את לחם חוקם, ומספק להם כל צורכם במידה נכונה. החסיד זה בעצם המושל על המדינה, שהוא מנהל את האנשים, אומר להם מה לעשות, איך לעשות, מתי לעשות, נותן להם לכל אחד מה שהוא צריך. והוא נוהג בכולם בצדק, לא יעשוק איש מהם, ולא ייתן לאיש יותר ממנתו הראויה לו. הוא נותן לכל אחד בדיוק מה שהוא צריך.
כי על כן הוא מוצא את כולם בשעה שהוא צריך להם נשמעים לו, ממהרים להיענות לקריאתו. היות שהוא דואג להם, והוא אחראי עליהם, והוא עושה את כל מה שהם צריכים, לכן כשהוא יצטרך אותם, הוא קורא להם לעשות כך או אחרת, הם כולם נענים לקריאתו, כי הוא המנהל שלהם, הם אוהבים אותו. עושים ככל אשר יצווים, ונזרים מכל אשר יאסור עליהם. הם שומעים לו. הוא מנהל אותם, הוא דואג להם, הם שומעים לו. ככה אומר החבר, החבר זה החכם היהודי, למלך כוזר, הוא מסביר לו, מה זה חסיד? אמר הכוזרי, לחסיד שאלתיך, לא למושל. אני שאל אותך, מה זה חסיד? אתה אומר לי, מה זה מושל? מה זה ראש עיר? מה זה ראש מדינה? איזה מין תשובה? שאלתי, מה מעשה החסיד? אמר החבר, ענה לו החבר, החסיד הוא המושל. שהרי כל חושה וכוחותיו הנפשיים והגופניים שרים אל משמעתו והוא מנהיג אותם, הנהגה מדינית ממש. אמר לו, זה בדיוק חסיד. חסיד הוא מנהל, כל אדם, כל אחד מאיתנו הוא מנהל. יש לנו רמח איברים ושסגידים, יש לנו מוח שהמחשבות שלו עפות במהירות אדירה. ואנחנו צריכים לנהל את כל המערכת הנפלאה הזאת, יש לנו כוחות רגשיים שבוערים בנו, כוחות תאוותניים שבוערים בנו. ואנחנו צריכים כל הזמן לנהל את הכוחות האלה, לנווט כל דבר למקום הנכון ולסדר. זה מושל. חסיד זה אדם שמושל על עיר גדולה, עיר גדולה וגואשת. זה הבן אדם, זה הבן אדם. והוא מנהיג אותם, הנהגה מדינית ממש, כמו שנאמר. ומושל ברוחו מלוכד עירו, והוא האיש הראוי לשלוט. כן? זה כתוב נראה לי או במשלי או בקהלת. הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אדם שהוא מושל ברוח שלו, אז הוא יותר חזק מאדם שכובש עיר שלמה. לנהל את עצמי, זה חסיד. אז אמר לו, כשאתה שואל את עצמך מה זה החסיד, תתאר לעצמך מנהל של מדינה או של עיר שהוא מושל עליה, מנהל את כל העיר, את כל האנשים, מהגדול ועד הקטן, בתי ספר, בתי חולים, תמחוי, עסקים, הכל הוא מנהל. ולכל דבר הוא יודע לנווט, זה לזה, זה לזה, מתי, כל דבר. זה תמונה של חסיד. כי חסיד ככה מנהל את עצמו. בקיצור, כוחות גדולים ככל שיהיו לא מספיקים לנו. אנחנו המון פעמים אנחנו משקיעים בפיתוח של כוחות ספציפיים בגוף שלנו. אני מרגיש שבזה אני לקוי, או בזה אני לא טוב, או בזה אני טוב, אני רוצה עוד יותר להיות טוב במשהו מסוים. אחרי כל העבודה הגדולה שיש לנו על הפרטים, צריך להיות איזה משהו שהוא כולל שמנהל את הכל. בלי הניהול הכולל של הכל, לדעת למנן את זה נכון, אז תלמיד חכם, לזכור את חז"ל, תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. במסילת ישרים בפרק ב', מדבר על מידת הזהירות. הנה אומר בביאור מידת הזהירות. מה זה מידת הזהירות? תיזהר, מה זה זהירות? הנה עניין הזהירות הוא שיהיה האדם נזהר במעשיו ובענייניו. כלומר, מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו הטובים הם אם לא. צריך לבדוק כל הזמן. אני נוהג נכון? אני לא נוהג נכון. אמרתי מה שאמרתי. טוב, אולי יצריך את זה יותר טוב, בקול יותר רם, אולי בקול יותר חלש, יותר ענבה, יותר בגאווה. לבלתי עזוב נפשו לסכנת האבדון חס וחלילה, ולא ילך במהלך הרגלו כי עיוור באפלה. שאדם לא ילך, אני ככה רגיל, ככה אני עושה, זה אני. אנשים אומרים לנו, למה ככה? מה, חביבי, ככה אני, זה אני. אין מה לעשות, תסתדר עם מה שיש. לא, זה לא נכון. צריך כל הזמן לנהל את עצמך. ופשוט הוא שאפילו מפקח האדם על עצמו, אין בכוחו להינצל. גם אדם שמפקח על עצמו זה עוד לא מבטיח לו הצלחה. אילולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אנחנו צריכים עזרה של הקדוש ברוך הוא כל הזמן. כי היצר הרע תקיף מאוד. וכמאמר הכתוב, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. השם לא יעזבנו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אתה תיתן את הניסיון שלך להשתלט על כל המערכת הגדולה שאתה אחראי עליה, והקדוש ברוך הוא מהצד שלו יעזור. אך אם האדם מפקח על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו וניצול מן היצר הרע. אבל אם אינו מפקח הוא על עצמו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו. זוכרים אמרנו, הווה רץ לדבר מצווה, הוא בורח מן העבירה. אנחנו, התפקיד שלנו זה רק לרוץ למצוות ולברוח מן העבירות. אז אבל אני אצליח בסוף לעשות המצווה? או אני אנצל מהעבירה? אתה תברח, הקדוש ברוך הוא יעזור שהבריחה שלך תצליח. אתה תרוץ למצווה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך גם את המצווה גם תעשה. תמיד צריך את העזרה שלו, אבל את הרצון הבסיסי חייב להיות שלנו. אם אנחנו לא נעשה משהו, שום דבר לא יהיה. כי אם הוא אינו חס, מי יחוס עליו? כי אם אדם לא דואג לעצמו, לא מנהל את עצמו נכון, אז הקדוש ברוך הוא לא יחוס עליו, לא יעזור לו. רק אם אדם מנסה לעזור לעצמו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו.
והוא כעניין מה שאמרו זיכרונם לברכה, כל מי שאין בו דעה, אסור לרחם עליו. והוא מה שאמרו, אם אין אני לי מי לי. הרמח"ל, כן, רבי משה חיים לוצאטו, מגיע ואומר לנו, כל מי שאין בו דעה, אסור לרחם עליו. מה שייך פה עכשיו דעה? דיברנו עכשיו מידת הזהירות. שאדם צריך להיות זהיר ולפקח על ענייניו, ולדאוג לראות אם הוא עושה נכון, לא עושה נכון, להיות כל הזמן בקונטרול, לא ליפול להרגלים, לא להיות כסוס שוטף במלחמה. זה מידת הזהירות, להיות זהיר, להיות זהיר בכל מילה, מחשבה, מעשה שהוא עושה. איך בדיוק מגיע פה עכשיו הרמח"ל ומכניס בו כל מי שאין בו דעה? אסור לרחם עליו. ולמה זה שייך למידת הזהירות יותר מאשר למידת הזריזות, או לכל מידה אחרת שיכולה להיות? מכיוון שהדעה זה כמו שהסברנו עד עכשיו. תלמיד חכם שאין בו דעה, הכוונה היא אין שלטון על כל מה שיש לו. כולנו הרי מלאים כוחות טובים ורעים. אנחנו צריכים רק לנהל אותם נכון. לנהל אותם נכון. ומי שאין בו את הדעה, מי שאין לו את השלטון הזה, לדעת לנהל נכון את כל הכוחות, זו מידת הזהירות. להיות זהיר, להיות מחושב. מה אתה עושה? איך אתה עושה? מתי אתה עושה? וכאן, כן, כאן, כן, גם השיעור הזה, השיעור של רבי רוחם. אומר רבי רוחם, וככה נראה לו, הוא אומר, נראה לו, שזה הפרשה של נזיר. פרשת נזיר. אקרא לכם כמה פסוקים בקצרה. איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר להשם. איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר להזיר. נזיר. איך התורה קוראת למישהו נזיר? יפלי לנדור, יפלי, יפלי לנדור נדר. מה זה יפלי? אז האבן עזרא אומר, יפלי, יפריש או יעשה דבר פלא. כי רוב העולם הולכים אחר תאוותם. זה פלא. בן אדם שהוא מחליט להתנזר, הרי נזיר לא שותה יין. אנשים לא נזרים מיין, אוהבים את זה. יין נשמח לבב אנוש. למה לא? שותים, זה חלק מהחיים. האיש הזה סוטה מדרך העולם, והוא עושה דבר שהוא דבר פלא. זה נקרא יפלי. דבר פלא האיש הזה. הוא רוצה להיזהר. מיין ושחר יזיר. מיין ושחר יזיר. מה יין ושחר גורמים לאדם? לאבד את השליטה על עצמו. יין ושחר עוצרים את הבן אדם משליטה. האדם, כשהוא פיקח, כן, הוא שולט על עצמו. ברגע שהוא שותה יין ושחר, הוא מאבד את השליטה. אז זה פלא, בן אדם שהוא מתנזר מיין ושחר, שהוא רוצה לשלוט על עצמו כל הזמן. כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר להשם, קדוש יהיה, גדל פרע שיער ראשו. תראו, ראשו, ראשו. יש משהו על הראש, הראש שהרבה שערות. כל ימי הזירו להשם, הנפש מת לא יבוא, כי נזר אלוקיו על ראשו. הוא נזיר, הוא טהור, מה זה כי נזר אלוקיו על ראשו? יש פה המון הדגשה על, על הראש, על הראש. וכי ימות מת עלה בפתע פתאום, כמה הפסוקים מדברים, מה קורה נזיר שהוא נטמע בטעות, אסור לו להיטמע, אם הוא פתאום נטמע בטעות, ותימא ראש נזרו, את מה הוא מטמא? את ראש נזרו, נזר זה כתר. ראש נזרו. הנזיר כל הזמן על השנות זה, על הראש. אז הוא טימא את ראש נזרו, הוא נטמע, אז וגילח ראשו ביום טהרתו, אז הוא צריך לגלח את הראש שלו, ואז עוד הפעם מגדל את השיער. אחר כך יש לו סדר כפרה, איך הוא מתכפר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. ועוד פעם, וקידש את ראשו ביום ההוא. זה הכתר. הכתר תמיד נמצא על הראש. הכתר תמיד נמצא על הראש. הראש זה המקום של השליטה. אנחנו צריכים לשלוט על עצמנו. ואנחנו כבני אדם, קשה לנו. חיים קשים, קשה, קשה, זה לא, לא קל. נזיר בדבר, בנקודה הזאת, הנזירות מגיעה בדיוק בנקודה הזאת. אדם שהוא מרגיש שהוא, הוא רוצה עוד יותר לשלוט על עצמו. אז הוא נודר נדר להזיר, להיות נזיר. ממה? יין ושחר. הוא לא שותה. הוא מגדיל אצלו את המינון של השליטה על עצמו, השליטה העצמית שלו. הכל זה על הראש, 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 הראש. כל הפרשה מדברת על הראש. הראש, כן. זה השליטה. מקור השליטה. זאת אומרת, אנחנו מדברים, יש לנו המון כוחות. אנחנו צריכים ללמוד לנהל אותם נכון. לבנות אותם כל כוח וכוח בפני עצמו. זה דבר, נכון. מי שעצלן יודע כמה הוא צריך לעבוד על העצלנות שלו. מי שהוא פזיז יודע כמה הוא צריך להיות אחראי על הפזיזות שלו. זריזות, דבר נפלא, אבל לא פזיזות. לפעמים עודף זריזות הופכים להיות לעודף פזיזות. לא טוב. כל דבר צריך לדעת לנהל אותו במינון הנכון, בזמן הנכון. אמר אביי, נקטינן, אין אני אלא בדעה. אדם אומר, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי.
אני. אבל יש לו הרבה. זה נקרא אני. אני זה בדעה. אם אין לך דעה, אין לך כלום. כי זה לא משנה מה יהיה לך. אוצרות כורח, גשמיים, או גם כוחות נפשיים חזקים מאוד, כוחות שכליים חזקים מאוד. אם אתה אני בדעה, אין לך דעה, אתה אני, אין לך כלום. כי אתה לא יודע מה לעשות עם זה, אתה לא עובד עם זה נכון. במערב האמרי, בארץ ישראל אמרו, דדה בי, מי שיש בו דעה, כולה בי, יש לו הכל. דדה, דלא דה בי, מי שאין לו דעה, אז מה בי, מה יש לו? דעה, דדה כאן היא מה חסר. מי שקנה דעה, אז מה חסר לו? יש לו הכל. יכול להיות שיש לו מינימום של כוחות, אבל הוא יכול למקסם את השימוש בהם. זה אדם עשיר. דדה לא בי, אם דעה אין לו, אז מה בי? אז מה יש לו? אין לו כלום. אין לו כלום. מכיוון שעדיף, עדיף, אנחנו המשכיל בעת העידום, לפעמים עדיף לשתוק מאשר לעשות משהו. זה לא חוכמה רק לדבר. זה לא חוכמה רק לעשות. החוכמה היא מתי לדבר ומתי לעשות. שלטון הדעת. ויבוא שאול עד עיר עמלק וירב בנחל. שמואל מצווה את שאול להכרית את זרעו של עמלק. וזה המצוות שעם ישראל נצטוו עליהן. שלוש מצוות נצטוו עם ישראל בכניסתם לארץ. להמליך עליהם מלך. ואחרי זה להכרית זרעו של עמלק. קודם כל מלך שינהל. המלך הזה, הדבר הראשון, הוא מוציא את מה שלא טוב, זה את המלאק. ואחרי זה בונה את בית הבחירה. אז הדבר, יש את שאול, שמואל ממליך את שאול, ואחרי זה אומר לו, תלך להכרית את זרעו של המלאק. אז בנביא כתוב בשמואל, ויבוא שאול עד עיר המלאק, וירב בנחל, וירב בנחל. מה הוא רב שם? מה זה המריבה שהייתה בנחל? מה היה שם? אמר רבי מני, על עסקי נחל, היה שם נידון על הנחל. מה הנידון? בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לשאול, לך והקית את עמלק, לך תהרוג אותם, איש ועד אישה, יולל, יונה, כולם. אמר שאול לעצמו, ומה נפש אחת אמרה תורה ועגלה ערופה? אם מצאו מחוץ לעיר אדם הרוג, ולא יודעים מי יקעו, יהודי, גוי, לא יודעים איך זה קרה. סדר כפרה שלם, התורה אומרת שיצאו זקני העיר ההיא, אלה שקרובים שם ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה, כפר לעמך ישראל, פרשה שלמה, פרשת עגלה, ערופה, עושים את זה על בנחל. על נפש אחת שלא יודעים מי יקעו. כבר אלה שלא עשו כלום, צריכים להתוודות שבאמת לא היה להם שום אחריות ולא עקיפה על מה שקרה. אז אמר שאול, אם על נפש אחת אמרה תורה ועגלה, ערופה, כל הנפשות הללו על אחת כמה וכמה. להרוג עכשיו את כל המליקים, איש ועד אישה, עולה לזקן, יונק, את כולם. ואם אדם חטא, בהמה מה חטאה? שמואל אמר לו, לך תחריט את זרעו של המלאק וגם את הבהמות שלהם, הכל תהרוג. אז אמר שאול, אפילו אם המליקים באמת חטאו, בהמה מה חטאה? ואם גדולים חטאו, קטנים מה חטאו? נגיד שהגדולים חטאו, מה הילדים הקטנים חטאו? יצאה בת קול ואמרה לו, אל תהי צדיק הרבה. ובשעה שאמר לו שאול לדואג, דואג האדומי, כן, שם זה בסיפור של נוב עיר הכהנים, דואג, אמר לשון הרע על נוב עיר הכהנים, שהם מרדו במלכות, שמעזרו לדוד המלך, ושאול קיבל את הלשון הרע הזה, והוא דן את אנשי נוב עיר הכהנים, כמורדים במלכות, היו חייבים איתה. אז הוא אמר לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים, ויסוב דואג האדומי ויפגע הוא בכהנים, וימות ביום ההוא 85 איש. נושא אפוד, 85 כהנים מתו בנובר עיר הכהנים, על ידי דואג האדומי. יצאה בת קול ואמרה לו, אל תרשע הרבה. מה זה אל תצדק הרבה ומה זה אל תרשע הרבה? הקדוש ברוך אמר לו, תחריט את כל המלאק, מיש ועד אישה וכו' וכו', להרוג את כולם. שאול חמל על מקצת הצון. אמר, אפשר להקריב איזה קורבנות, עבודת השם, לא כסף להביא הביתה, חס וחלילה, שום דבר. להקריב קורבנות, דברים גדולים היה שם. זה היה חשבונות של צדקות. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, יצא בת קול, אמרה לו, אל תצדק הרבה. אז אל תצדק הרבה. אז מה, להיות צדיק קצת? שאומרים לו, אל תצדק הרבה. אז, מה, אז קודם כל רואים שמדוברים פה על חשבונות של צדקות, שאול היה צדיק גדול. צדיק, שצדיק כן, שאין כדוגמתו. אז מה זה אל תצדק הרבה? מה, להיות צדיק קצת? מה זה בין פה להגיד אל תצדק הרבה? או אל תרשע הרבה, כן? כשהוא קיבל את הלשון הרע על נובר הכהנים, יצא בת, אל תרשע הרבה. מה זה אל תרשע הרבה? אז להרשיע קצת?
להרשיע קצת, זה כן בסדר. מה הבת כל בעל לומר לשאול המלך בשתי הזדמנויות שונות? אל תצדק הרבה, אל תרשע הרבה. כדי להבין את זה, זה הנושא שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. על בריאת העולם כתוב, השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את זה בחוכמה, בתבונה. לנו אין הבנות, אנחנו היום בעולם המדעים, אז הם חוקרים את סודות הטבע, הם מתפעלויות אין סוף. תראו מה זה עכשיו, וירוס קטן, משגע את העולם. משגע את העולם. גובה קורבנות בנפש, בצער, בעוגמת נפש, הורס את העולם, וירוס. והווירוס הזה חמה כמה, מוטציות, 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 פלאי בריאה, וזה בייצור קטן שבקטנים שבקטנים. חיידק מסתכל על הווירוס, לא רואה אותו, מרוב שהוא קטן. אנחנו לא רואים חיידק. חיידק מסתכל על וירוס, הוא כל כך קטן לידו, הוא לא רואה אותו. אין תרופות נגד וירוס. מה הדבר הזה? פלאי פלאות. וזה יצורים קטנים שבבריאה. מה נדבר על כל סדר הבריאה הכולל? השם בחוכמה יסד הארץ. כונן שמיים בתבונה. העולם זה פלאי פלאות באיזה חוכמה, באיזה בינה זה נעשה. טוב? אומר המדרש, וירא השם אל אברהם, ויאמר אליו, אני כל שקי. הוא מדבר אליו, אני כל, כל זה כמו שם אלוקים, שקי, שין דלת יוד. זה השם שכתוב על המזוזם בחוץ. שין דלת יוד. רבי נתן ורבי אחא ורבי ברכיה בשם רבי יצחק. מסבירים, מה זה אני כל שקי? אני הוא שאמרתי לעולמי ולשמיים די. שין דלת יוד זה אומר שם שאמר די, די. אמרתי די לשמיים, די לארץ. שאילולי שאמרתי להם די, עד עכשיו היו נמתחים. הקדוש ברוך אומר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא ברא שמיים וארץ. מהציווי להיות שמיים, אז יש פה המון חוכמה שבורה שמיים. השמיים היו ממשיכים להיברא, להיברא, להימתח, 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 עד אין סוף. לא היו נעצרים. ארץ. הרי אין, לקדוש ברוך הוא, אין מוגבלות של מקום. שיהיה ארץ, איזה גודל. אז ארץ גדלה וגדלה וגדלה וגדלה. כל דבר, יהי אור. איזה אור? זה אור, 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 אור. האור גודל, גודל, עד אין סוף. אז בבריאת העולם היה כוח, היה שם קודש נוסף ששימש. מה השם קודש הנוסף ששימש? שין דלת יוד. אחרי כל הכונן, כן, השם בחוכמה יסד הארץ. כונן שמיים בתבונה, אז אחרי כל החוכמה והתבונה הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר כל הזמן, החוכמה אומרת שמיים, ארץ, בני אדם, חיות, עצים, כל דבר, כן? כל דבר שהוא יהיה למתכונת המצומצמת שלו, המוגבלת, יש שם נוסף שפועל, שין דלת יוד, די, עד כאן. עצים, איזה גודל, עד כאן, כל עץ ועץ, כל מין ומין, כל עשב, כל פרי, כל דבר, עד כאן, עד כאן, עד כאן, שמיים, עד כאן, כל דבר גבול. זאת אומרת, החוכמה כלכשעצמה, התבונה, החוכמה, הבינה, כל הכוחות האלה, הם כוחות הרי אינסופיים, הם פועלים. וזה עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, בורא עולם מפעיל את זה, וזה כמו עובד כמו על אוטומט. זה גודל, זה גודל, זה גודל. חייב לבוא עוד שם, שין דלת דיון שאמר לו עולמו די, די, עד כאן, עד כאן, כל דבר עם המידה שלו. אתם שומעים כאן את איך העולם נברא? הרי מבשרי חזה אלוקה. אנחנו, כל אחד מאיתנו זה עולם קטן. כל אחד מאיתנו זה עולם קטן. הכוחות שלנו, כמה פעמים קרה לנו שרצינו לעזור למישהו וחנקנו אותו מרוב אהבה? או כמה פעמים חשבנו שאנחנו נעזור למישהו דווקא אם נהיה איתו קשים, אבל שברנו אותו מרוב שהיינו קשים איתו? יש לנו כוחות שפועלים בנו. והכוחות האלה זה עולם. כן, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא. אדם זה עולם, ואנחנו אחרים עכשיו לברוא עולם. יש בנו כוחות, השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה. זה לא מספיק הכוחות האלה, אם לא יהיה מישהו שיעצור אותם, אבל עד כאן. כמה פעמים הורים, אבא ואמא, רואים אצל הילד משהו טוב, רוצים לעודד אותו, כמה לעודד? אחד אומר, תן לו גם את זה, נעשה ככה, אבל לא, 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 לא יותר מדי. ויכוח רק עד כמה הגבולות. צריך הרי גבול, כל דבר צריך את הגבול שלו, הורים נותנים גבולות לילדים. ויכוחים, כמה גבול, דבר לא טוב, לתת לו עונש, לא, עכשיו תשתוק, לא נורא, פעם אחרת, נעביר, נוותר. לנהל, אנחנו עולם, מבריאת העולם אנחנו נלמדים על בריאת עצמנו, כל אחד הרי בורא עולם, זה עולמי שלי.
אני מסתובב בעולם ואני מסתכל עליך, מסתכל על התורה, אני מסתכל בעולם, אני מסתכל, אין עוד אדם, לא היה אדם מעולם שיסתכל על הדברים כמו שאני מסתכל. וזה לא מדבר עכשיו עליי, אני כדוגמה. כל אחד ואחד מאיתנו, ההתבוננות שלו על העולם, זה התבוננות ייחודית רק לו. כל אחד ואחד מאיתנו יודע לאהוב את בורא עולם כמו שאף אחד לפניו לא אהב, ואף אחד לא יאהב גם אחריו. בצורה איך שאני אוהב את בורא עולם, או אתם, או כל אחד מאיתנו, רק הוא יודע לאהוב ככה. יראת שמיים שיש לכל אחד מאיתנו, לא משנה באיזה מינון. אבל לא רק המינון, האיכות שלה, הצורה שלה, הדקויות שלה, זה עולם פנימי. אנחנו, כל אחד מאיתנו, זה באמת עולם נפרד. זה לא פרפרזה, זה לא כזה דימוי, כל אחד זה עולם. לא, כל אחד באמת זה עולם. כי הרי העולם כעולם הוא חסר משמעות, אם יש בן אדם, רק אם יש בן אדם שמתבונן על העולם ורואה את מה שיש. אבל אף אחד מאיתנו לא רואה עולם כמו שהשני רואה אותו. אף אחד מאיתנו לא יתרגש מפרח כמו שהשני מתרגש מפרח. או שלא מתרגש מפרח, זה לא משנה. לכל אחד ואחד יש תפיסה ייחודית, רק הוא רואה את הדברים כמו שהוא רואה אותם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו, אלא לכבודו שכל אחד מאחד מאיתנו ידע לקחת את כל הדברים האלה בצורה רק כמו שהוא יודע. ולקדש את שמו. של בורא עולם, להגיד, השתבח שמו, איזה יופי הדבר הזה. איזה יופי הדבר הזה, כמו שאני אומר, אין אף אדם שיכול להגיד כמוני, ולא יהיה אף אדם שיגיד עוד פעם כמוני. כל אחד יגיד בסגנון שלו, כל אחד רואה עולם אחר. אז כל אחד זה עולם, כל אחד זה עולם. עכשיו, אנחנו בוראים עולם, העולם הזה חייב כוח חיצוני. מעבר לכוחות הבסיסיים שגועשים בתוך העולם הפיזי, והעולם הרוחני שלי, העולם הרגשי שלי, העולם התאוותני שלי, מעבר לזה, כן, אתם שימים, יש לנו רבדים רבדים בגוף, יש לנו כל מיני מחשבות שהן שכליות, יש לנו כל מיני רגשות, אהבה, שנאה, קנאה, זה רגשות. ויש לנו תאוות, אני רואה, אנחנו חושקים בכל מיני דברים, זה דברים יותר גופניים כבר, חושקים, חשקים, אחד אוהב אוכל, אחד אוהב, כל אחד אוהב משהו אחר. אנחנו אומרים לנהל את כל ההרגש, הגואש הזה, זה עולם. אתה חייב משהו נוסף, כוח נוסף שיודע לעצור את הכל, שאמר לעולמו די. זה מה שהתורה מלמדת אותנו בבריאת העולם. השם בחוכמה יעשה את הארץ, זה חוכמה שאין כדוגמתה. השם בחוכמה יעשה את הארץ, כונן שמיים בתבונה, אין לנו השגות מה זה החוכמה, מה זה התבונה הזאת. ועם כל זאת, צריך שיהיה אחר כך עוד שם נוסף, כוח חיצוני, שיודע לעצור כל דבר, תתור את הגבול שלו, עד כאן, עד כאן, עד כאן, עד כאן. אנחנו כעולם, כל אחד מאיתנו חייב לנהל את עצמו באותו צורה בדיוק. יש לנו את הכוחות שלנו, אבל חייב להיות מעל כל זה קונטרול, עד כאן, עד כאן, כל דבר, לתת את הגבול, את גבולות הגזרה שלו. ויתן אלוקים חוכמה לשלמה, ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב. הקדוש ברוך הוא נתן לשלמה, יש לנו השגה מה זה חוכמת שלמה? אין לנו השגה. משהו. חוכמה, תבונה, הרבה מאוד, ורוחב לב. כחול אשר על שפת הים. חוכמה זה דבר מאוד נעצל, חוכמה, תבונה, רוחב לב. מה זה כחול אשר על שפת הים? זה נמדד כמו חול. הדימוי פה קצת בעייתי, חול. חוכמה זה דבר שהוא הרבה... זה לא חול, מה זה חול? מה זה כחול אשר על שפת הים? מישהו יגיד, כן, הרבה, הרבה. אז למה חול אשר על שפת הים? כחול אשר על כל הגלובוס. למה דווקא החול של הים דווקא? יש הרבה חול בכל מקום. מה זה כחול אשר על שפת הים? אומר המדרש, מהו כחול אשר על שפת הים? מה זה כחול אשר על שפת הים? כמו חול על שפת הים. אמר רבי לוי, מה חול גדר אל הים? מה עוצר את הים? הים זה גלים שלא מתייאשים, מסתערים על החוף. כל הזמן מלחכים את החוף. מה עוצר אותם? שם חול גבול לים. החול עוצר, יש ערימה של חול, עוצרת את הים. והים לא מתייאש. הים זה כוח אדיר. היום רוצים מנצלים את האנרגיה הזו ליצירת כן, חשמל, על ידי גלים. כל מה זה זז, כל הזמן, הים רוגש, כל הזמן הוא זז. כוח אדיר, כוח של מים. היה צונאמי לפני כמה שנים. זה חורבן שאין כדוגמתו. כוח של מים זה כוח אדיר. מה עוצר אותו? חול. החול זה כוח חיצוני שהוא עוצר את הים. הים פועל כל הזמן, והחול זה חומה שעוצרת אותו. חול על שפת הים. אז לשלמה המלך יש חוכמה. כחול אשר על שפת הים. מה זאת אומרת? אומר המדרש, אמר רבי לוי, מחול גדר לים, כך הייתה חוכמה גדורה לשלמה. החוכמה הייתה גדורה.
חוכמה כחוכמה היא גואשת, ורעיונות, והגיגים, הלו, הלו. עושים את זה גם לזה צריך גבול, עד איפה, עד מתי? במופלא ממך אל תדרוש. גם לחוכמה יש גבולות, צריך לזה, די, כוח חיצוני. החוכמה עצמה לא יודעת לעצור את עצמה. הכוחות עצמם הגואשים בנו לא יודעים לעצור את עצמם. הם צריכים כוח חיצוני שיעצור אותם. זה עוד איזה משהו שאנחנו צריכים לדעת לפתח בעצמנו. כוח. שלמה המלך היה לו חוכמה אדירה. חוכמה, תבונה, רוחב לב, הרבה מאוד, אומר הנביא. ועם כל זה, כחול אשר על שפת הים. אבל זה היה גדור, כל דבר היה לו את המידה הנכונה. מינון מדויק, איך לעשות, איך להפעיל כל כוח. אחרת בלי זה, זה חורבן. גאון שגאון זה חורבן, אין מה לעשות עם אחד כזה. אין מה לעשות עם אחד כזה. צריך דווקא אחד שהוא מוכשר, אבל יודע למנה נכון את מה שהוא יודע לעשות, לאיפה להפעיל את זה, מה לעשות, זה לא אחד שיושב כל היום הוגה, אין מה לעשות עם אחד כזה. אין מה לעשות, זה לא יעיל. חוכמה גדורה הייתה לשלמה. וכאן מגיע המדרש ואומר, מה את להאמרין? דעה חסרת מה קנית, דעה קנית מה חסרת. זה הדעה. השלטון הזה, אותו כוח שיודע לעצור, לתת גבול, כחול אשר על שפת הים. אנחנו חייבים ללמוד, לעצור את עצמנו, לנהל את עצמנו, לנהל. תנא משום רבי שמעון בן אלעזר, אהבה מבטלת שורה של גדולה. זה כמו רבי סנהדרין. הגמרא אומרת שאהבה היא מבטלת אהבה. מבטלת שורה של גדולה. מה זה? מאיפה יודעים את זה? מה אברהם אבינו? דכתיב, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו. לעקדה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ועלהו לעולה. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו. אברהם אבינו היה אדם עשיר גדול. לא היה לו עבדים שיחבשו את החמור. זה לא לכבודו, כן? נשיא אלוקים על אברהם כתוב שאמרו לו, כן, כשהוא חזר מהעקדה, שרה נפטרה, אמרו אנשי חברון, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, נשיא אלוקים, עוד לפני כן כבר הכתירו אותו כל הגויים, להיות נשיא אלוקים. אדם מאוד חשוב, זה לא יפה שאתה מחליף פנצ'ר בגלגל, זה לא זקן ואינה לפי כבודו, מה זה ויחבוש את חמורו? בדרך איך אדם צריך לדעת, נשיא אלוקים אתה, יש אנשים עבדים, אנשים פשוטים, שהם צריכים לחבוש את החמור, לא אברהם אבינו. וכתוב שאברהם עשה את זה בעצמו. אומרת הגמרא, אהבה מקלקלת שורה של גדולה. לאדם יש גדולה, הוא צריך לדעת, הוא קיבל גדולה מהקדוש ברוך הוא, לכבד את עצמו. לכבד את עצמו. שורה זה כמו שורת הדין, יש צורה איך להתנהג. יש אדם, כל אדם בדרגה שלו, אדם שמתנהג בגדולה יתר על גדולה, על מה שמגיע לו, זה שיגעון. אדם שמזלזל בעצמו, זה גם לא טוב. כל אדם צריך להיות לפי הגדולה שלו, במידה שלו. אהבה מקלקלת שורה של גדולה. כשהרבה אנשים רואים את החזל הזה, אז הם אומרים פה, זה חזל שהוא משבח את אברהם אבינו. כמה הוא אהב את השם. באהבת השם שלו, ויש קודש, לא רע, זה, הלך וחבשת החמור. זה שבח לאברהם אבינו באמת על אהבת השם הגדולה שהייתה לו, שהרי לאן הוא ממהר, לעקוד את הבן. הבן שגיל 100 קיבל אותו, כמה הוא בחר לילד הזה, עד שהוא קיבל אותו, בגיל 100, ללכת לעלות, ניסיון העקדה, ניסיון קשה. אבל הוא כל כך אוהב את השם, שהוא לא חס לא על גופו ולא על כלום ולא על כבודו, והוא הולך וחובש את החמור. זה באמת אהבה שאין לה מצרים. אבל זה אהבה שאין לה מצרים. זה מקלקלת את השורה. אומרים חזל, זה ביקורת על אברהם. זה ביקורת. אנחנו לא יכולים להגיד דבר כזה על אברהם אבינו. אברהם אבינו אפשר להגיד דבר כזה. אנחנו לא יכולים. חזל יכולים. זה אהבה מקלקלת את השורה. מקלקלת שורה של גדולה. זה קלקול. הוא היה צריך להגיד לעבד לרתום את החמור. תראו מה זה חזל איך למדו חומש. יש פה אהבת השם. כן, אני אומר... תראו מה זה, העבירות של אברהם זה הרבה יותר גדול מהמצוות שלנו, כן? כאילו זה לא עבירה, כן? זה קלקל את השורה, יש שורה איך היה צריך להתנהג, והוא, חזל אומרים, מקלקל את השורה, יש פה איזה קלקול, יש פה איזה קלקול, זה לא נכון ככה היה לנהוג. הוא היה צריך להגיד לעבד שלו לרתום. הוא לא עשה את זה כי הוא לא היה טוב, הוא עשה את זה באהבת השם שאין לסוף של אברהם אבינו, אבא הגדול שלנו. כן, אנחנו בגלל האבא הזה כל יום מתחילים תפילה, אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב.
כשאנחנו באים לדבר ברולה, מי אנחנו שנגיד משהו, איזה מילה? אנחנו באים בזכות אבות, תשמע, אני הבן של. אתה הבן של, טוב, מה יש לך, מה אתה רוצה? את אבא שלך אני מאוד אהבתי. אז הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אברהם אבינו. מקלקל, זה, יש כאן קלקול בשורה. זה אהבה, אבל היה פה, אהבה פה גלשה מדי. היה צריך להגיד לעבד לרתום את החמור. שילו, כי אם אתה בתוכנו, אתה, לא, זה לא... זקן ואינה לפי כבודו, אתה לא צריך לרתום לבד. לא, זה, אתה לא צריך לעשות את זה. אומר המסילת ישרים, זה פרק ג' כשמבאר את ענייני הזהירות. וענייני רואה צורך לאדם שמדקדק ושוקל דרכיו דבר יום ביומו. כסוחרים הגדולים אשר יפלסו תמיד כל עסקיהם למען לא יתקלקלו. סוחר, סוחר יושב ומחשב תוכנית עסקית, בודק, הוא עומד ביעדים, לא עומד ביעדים, הוא משקיע זמן. אם הוא לא משקיע זמן לנהל את העסק שלו, חשוב בתבונה, עכשיו צריך פרסום, לא פרסום, מה לפרסם, איך לעשות, לפתוח, באיזה שעות לפתוח, אתה צריך לחשוב, אם הוא לא חושב, העסק ילך לעבדון. העסק ילך לעבדון, צריך לעבוד על זה. אומר המסילת ישרים, גם האדם לדגדק שוקל דרכיו, דבר יום ביומו, כמו סוחר. ויקבע עיתים ושעות לזה. צריך לקבוע לזה עיתים, הכוונה בזמנים קבועים, ושעות קבועות לשבת מה קורה עם עצמי. שלא יהיה משקלו ערי, אלא בקביעות גדול. לא פעם ב... יש לו פתאום דקה פנויה, הוא חושב על עצמו. לא, הוא צריך לחשוב על עצמו בקביעות. כי רב התולדה הוא, כי יש בזה הרבה הרבה תולדות טובות, לאדם שיודע לנהל את עצמו, עושה תוכנית עסקית לעצמו. דע מאין באת, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אני הייתי יושב לפני שנים, הייתי מלמד סטודנטים. קצת יהדות. הייתי אומר להם, יש כאן למישהו מושג בעוד 20 שנה. מהו? נשוי, רווק, ילדים, בלי ילדים, איזה מקצוע, מה מקצוע, באיזה מדינה הוא גר, משהו. לא ידעו. אמרת לי, אני אומר לכם 20 שנה, בינינו, אף אחד מכם לא יודע איפה בעוד 5 שנים נמצא. אף אחד לא יודע, מאין באת, לאן אתה הולך, יש לך דרך. מה, מי? איך אתה רוצה להגיע למקום אם אתה אף פעם לא חשבת לאן אתה רוצה להגיע? הכל כזה בכללי, בגדול, אחרי צבא יוצאים לטיול, ו... מסתובב, לאן? בקושי יודעים להגיד איזה יבשת. אסיה, נגלוש אולי גם לאוסטרליה. דרום אמריקה, נראה אחר כך מה. כל כזה... זה לא עובדים ככה. זה צריך לדעת לאן אתה הולך, מה אתה עושה. ואומה שאמרו זכרונם לברכה, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון. על כן יאמרו המושלים ביצרם, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. בואו נעשה חשבון, זה שווה, זה לא שווה, כדאי, לא כדאי. לנהל, לנהל. זה דבר שהוא חשוב מאוד. חז"ל מספרים, 2 שנים ומחצה. נחלקו בית שמאי ובית הלל. מחלוקת, תשמעו איזו מחלוקת מעניינת. הללו אומרים, נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. היה עדיף לא להיברא מאשר להיברא. והללו אומרים, נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא. 2.5 שנים ויכוח. נו, ואחרי 2.5 שנים? נמנו וגומרו, אחרי 2.5 שנים. ושבוע הדעות, נמנו וגמרו. נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. הסיפור פה כאן לא כזה מציאה גדולה. היה עדיף? לא. אבל אחרי שאנחנו פה, מה כן צריך לעשות? הרי על כוחך אתה נולד. אף אחד לא שאל אותו לפני שהוא נולד אם הוא רוצה להיוולד. הוא פשוט יום אחד גילה שהוא פה. בורא עולם, זהו. על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה מת. יש קצובה, אנחנו עושים מה שבורא עולם רוצה. שנהיה פה, אנחנו פה. נו, אז מה עושים פה? מה עושים פה? עכשיו שנבראה, אומרים בית שמאי ובית הלל, יפשפש במעשיו. ואמרי לה, ימשמש במעשיו. כוח השליטה על זה, שימו לב, אני לא מדבר על שליטה של האדם כל הזמן לבוא לבדוק את עצמו איפה הוא טועה, איפה הוא עושה עבירות. נעזוב את העבירות, ועמך כולם צדיקים, אנחנו רק צדיקים. רק כוחות טובים יש לנו. גם בכוחות הטובים שלנו, אנחנו צריכים לדעת לנהל אותם נכון. בחור בישיבה, אז הוא לומד. אז הוא כל היום ילמד 2 מיקרו ואיך עוד תרגום. כל היום, כל היום, כל היום, כל היום, הוא צריך לדעת כל התורה בעל פה. הוא לא תקשיב, אתה לא מתקדם. אבל הוא מחווה, זה תורה? זה תורה? אדם עכשיו מגיש את כל חייו לאיזשהו מצווה אחת. אומרים לו, תשמע, יש תרי"ג מצוות. דבר ואיתו, מה טוב, כל דבר בזמן שלו. אני אומר לך, לדברים הטובים אנחנו צריכים לדעת לנהל את עצמנו. לא נראה, לא, הוא עושה טוב, העיקר שהוא עושה משהו. זה לא, זה הסתכלות.
יש מצבים שזה גם טוב, אתה מבין? איך אומרים? כולנו יודעים, יש אנשים, השם ישמור מה היו עושים, אם לא עושים השם עכשיו, הדברים הטובים. אז אל תגיד לו שום דבר, העיקר שיעשה באמת משהו טוב. אבל אנחנו רוצים להתעלות מעבר לזה, כן? לא להישאר בברירת המינימום. אנחנו רוצים את המקסימום. המקסימום זה לבנות כוחות טובים, ואותם לדעת לנהל. ואותם לדעת בחיים האישיים שלי כלפי עצמי, בחיים שלי עם הבת זוג שלי, בחיים שלי מול הילדים שלי, מול הנכדים שלי, מול השכנים שלי, מול הקהילה שלי, מול העם שלי, מול העולם. גם הגויים מסתכלים עלינו. והכל הכל הכל מי מנהל? הכתר. כתר מי זה? כתר יתנו לך. עם התורה. אנחנו לומדים איך לנהל, איך להתנהל. אני לא מדבר עכשיו על עבירות, על מצוות. על מצוות. הווה מחשב. גם במצוות. הפסד מצווה כנגד שכרה. לפעמים לך שתי מצוות לעשות, את זו או את זו. מה לעשות עכשיו? יש כללים. שואלים רב, יש כללים. אמא מתקשרת, אני באמצע שיעור תורה. אמא מתקשרת, היא צריכה עזרה. תלמוד תורה כנגד כולם. אבל פה יש כיבוד אבאים. זו מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים. ואי אפשר אחר כך, היא צריכה עכשיו עזרה. אם היא יכולה אחר כך, אז תעשה את זה אחר כך. אבל היא לא יכולה. זה דוחה את הלימוד תורה. לימוד תורה? כן, זה דוחה. יש כללים. יש כללים. מה, מתי, איך, כמה ולמה. כל דבר יש את הכללים. אדם נשוי, יש לו שיעור, יש לו קורא לו. סגור את הגמרא, תחזור. אתה עובד אצל אשתך קודם כל. אחר כך, בסדר תשלים. תבוא אחר כך, תלמד אחר כך, תשלים. יהיה בסדר. לא, היא מבינה, יודעת, אם זה, אם היא ברצון, מסכימה, למה לא? חזק וברוך. יש סדרי קדימויות, צריך לדעת כל דבר איך להתנהל, איך לעשות. זה תורת חיים. במעשים הטובים של לעזור לאישה זה מצווה. לעשות זה לא פרייר, זה מצווה. זה חסד, בשביל זה באנו לעולם, לעזור לאישה. באנו גם ללמוד תורה, באנו לעזור לילדים. זה, אנחנו גומלי חסדים כל הזמן. אנחנו גומלים איתם, הם גומלים איתנו. זה כל זה, אנחנו חיים בתוך עולם של מצוות. תוך עולם של... אתה צריך להחליט, אבל מה עכשיו? מה עכשיו? כמה? איך? למה? מתי? זה עולם. לכל זמן, אומר שלמה המלך, ועת לכל חפץ. לכל דבר יש את הזמן שלו. ולכל דבר יש כל חפץ, כן? חפץ זה כמונה, כל דבר שהוא כל רצון. כן? חפץ זה רצון. האם אתם חפצים לדעת מה זה חפץ? חפץ? חפצים זה רוצים. אני חפץ מאוד. לכל זמן ועת לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת להרוג ועת לרפוא, במלחמה צריך להרוג. בתורה כתוב לא תרצח, לא כתוב לא תהרוג. אנחנו לא פציפיסטים. בתורה כתוב לא תרצח. אם מה כתוב לא תהרוג, מה ההבדל בין להרוג ללרצוח? לרצוח זה בלי סיבה. להרוג לפעמים יש סיבה. הקם להורגך, השכם להורגו. כן, בדת המזויפת, הנצרות, שם הם אומרים, אם קיבלת סתירה, תגיש את הלחי השנייה. הם אף פעם לא התנהגו ככה, אגב. אבל כאילו באידיאלים שלהם, קיבלת סתירה, תגיש את הלחי השנייה. לא, הקם להורגך, השכם להורגו, מה פתאום? למה? למה? לא תרצח, להרוג. יש לפעמים במלחמה צריך להרוג, אין מה לעשות. חבל שצריכים להגיע לכזה מצב, אבל כשמצב הזה מגיע, אין ברירה. עת להרוג ועת ועת לרפוא, עת לפרוץ ועת לבנות, עת לבכות ועת לשחוק. כמה פעמים קרה לנו שקרה משהו לידינו ואנחנו פורצים בצחוק. ומישהו, מה אתה צוחק? למה אתה צוחק? זה לא הזמן באמת לצחוק עכשיו. יש מצבים שצריכים לבכות. עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת ריקוד. יש זמן הספט, יש זמן רקידה. עת להשליך אבנים ועת כנוס אבנים, עת לחבוק. חיבוק. ועת לרחוק מחבק, איפה שלא, לא, עכשיו לא תקבל חיבוק. עת לבקש ועת לאבד, לקחת או לעזוב. עת לשמור ועת להשליך, עת לקרוע ועת לתפור, עת לחשות ועת לדבר. עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. יש עיתים, יש פה חב דלת עיתים, ספור. חב דלת לפה, יוד דלת ליוד בית ויוד בית. לא, זכה, יש כף חט. יש כף חט, 28 עיתים, 28 עיתים. ויש לנו 14 לפה ו-14 לפה. אתם יודעים כמה ים של מלל יש על המשפטים האלה? זה לא סתם, את. מי שגיד, טוב, אני יכול להוסיף עוד כמה עיתים. את להשן ואת להפסיק להשן, את לאכול ואת לצום, את לזה, אני בוא נתחיל להוסיף. לא, זה לא הולך ככה, זה לא עכשיו, זה לא חגיגה.
שלמה המלך כותב דברים פה מדויקים, כל דבר על חוד הסכין. בדיוק. כפחת עיתים, יודלת לפה, יודלת לפה. ים תורה על המשפטים האלה. מה אני לוקח מהמשפטים האלה? לשיעור שלנו. כל דבר יש עת. יש עת ויש זמן. כל דבר, כל דבר. ועת וזמן זה גם לא אותו דבר. כל דבר יש עת ויש זמן. יש חפץ, כל דבר שאתה צריך לדעת לנהל נכון. וגם אחרי שמנהלים נכון, אומר שלמה המלך, תדע לך, אתה עכשיו צריך לעשות משהו מסוים. וישבת וניהלת את עצמך נכון, והגעת למסקנה שזה הדבר הנכון שאתה צריך לעשות. והתייעצת ועם רע, והכל בסדר. וזה לא יצא. זה לא הלך. מה שרצית לא יצא. אתה אומר, נו, אני לא מבין. שמעתי בשיעור איך לנהל, עשיתי הכל, ועשיתי כמו שצריך. ובכל אופן, לא יצא מה שהיה צריך לצאת. אומר שלמה המלך, לכל זמן ועת לכל חפץ. אתה צריך לנסות לעשות, אם זה יצא או לא יצא, דע לך. במקביל לך יש עוד מנהל גדול לבריאה, לא עוד. יש מנהל הגדול של הבריאה, זה בורא עולם. הוא החליט שעכשיו זה לא צריך להיות. אתה עשית את כל מה שצריך לעשות נכון. לא תמיד אם זה לא יצא, זה סימן שזה לא היה צריך. לא עשית את זה נכון. עשית את זה נכון. אבל זה לא הזמן. אז משמיים מעכבים את זה. יוצא אפילו הפוך. אל תיקח ללב. לכל זמן ועת לכל חפץ. זה הכוונה בכל העיתים האלה. אתה תנהל נכון, אבל תדע, גבוה מעל גבוה, יושב הקרובים, יש ברור העולם. הוא גם כן יש לו זמנים ויש לו. אני זוכר שפעם, היה אחד בשיעור שהוא אמר לי, אני נסעתי לכותל. יש פה אחד שמכיר את זה. ושמתי שם פתק, והוא לא נחה דעתו עד שהוא אמר לי, מה הוא כתב בפתק בכותל? שלא בבקש בקשה פרטית, ולא על עצמי ולא על כלום, אלא על ברור העולם, שיגמור כבר את כל הכאוס הזה שיש בעולם, ושיבוא המשיח וכו' וכו'. הוא אומר לי, ואיך זה יכול להיות שזה לא קרה עוד? אז אני אמרתי לו, תקשיב טוב, אמרתי לו. באמת אמרתי לו, כל הכבוד לפלוני, לא משנה מה השם שלו, יש פה אחד שמכיר אותו. אמרתי לו, באמת, כל הכבוד לך. כל הכבוד, באמת. הסיפור הזה האמיתי, הוא אמר לי, במשך השם הוא סיפר לי את זה כמה פעמים. הוא שכח שהוא סיפר לי את זה עוד פעמים, אבל הוא סיפר לי את זה כמה פעמים, הוא אמר לי את זה. אמרתי לו, תראה, זה מאוד מאוד, באמת, מאוד מאוד יקר וחשוב בעיני בורא עולם, שפלוני עזב את עסקיו לחצי יום, והועיל ואסף את עצמו על חשבון הזמן שלו ועל הדלק שלו ונסע לירושלים. שילם חנייה, כמו ילד טוב, הלך ברגל והגיע עד הכותל, הוציא מכיסו עט ופתק. כתב מה שכתב, קיפל ושם לבורא עולם את זה בכותל. זה עדיין לא אומר שבורא עולם עובד אצלך והוא אמור לעשות את זה עכשיו. זה יפה, תארת הלב של אותו אחד. באמת, הוא תרם משהו שהמשיח יבוא. הוא תרם, אפשר לזלזל בזה. אבל הוא לא יכול להתרעם, נו, אז איך זה יכול להיות? כן, עוד לא, לכל זמן ועת לכל חפץ. יכול להיות שאם כל עם ישראל היו עושים את מה שאותו אחד עשה, אולי המשיח ודאי מגיע, אולי. אבל בהיות שזה רק הוא עשה את זה. זה עוד לא עשה את כל העבודה, אולי רק חלק. אנחנו אפילו עושים את הדבר הנכון, אבל זה לא אומר שלכן זה גם צריך גם לפעול. יש בורא לעולם, לכל זמן ועת לכל חפץ, תרגיע, אתה עושה רק השתדלות, מה יהיה? איזה בורא עולם הוא מחליט. להיות רגועים. אומר המגיד מדובני, המגיד מדובני מביא לנו משל. משל מאוד מאוד, יש לו הרבה משלים. משל מאוד יפה לדעתי. הוא מביא את זה על הגמרא. בגמרא כתוב, בגמרא בסרט שבת. אמר רמי בר אבא, אין חיה שולטת באדם עד שנדמה לו כבהמה. שנאמר אדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו. הגמרא אומרת, אם יש כלב שרודף אחרי בן אדם ונושך אותו, אז תדע לך שהכלב יתבלבל. הוא חושב שאתה כלב, אז הוא נושך אותך. אם הכלב היה רואה מולו בן אדם, באופן טבעי הוא לא היה נושך אותו. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, התביע בטבע הבריאה. שיראת האדם מוטלת על החיות. החיות מפחדות מבן אדם. ואם אנחנו רואים שבעולם חיות פוגעות בבני אדם, זה אומר שבני אדם יפסיקו להתנהג כמו בני אדם, להתנהג כמו חיות. והכלב, החיה, היא רואה את האדם עם זהה, עם זהה חיה. אז היא תוקפת אותו. אדם בעיקר בעל ילין. אדם שהוא בעיקר, עיקר זה כוונה, עיקר הוא גדולה. בכבודו של האדם, בעל ילין, הוא לא נמצא במקום הנכון שלו,
במקום המכובד שלו, במקום היקר שבו שהוא צריך להיות, להעריך מה זה להיות אדם, מה זה להיות יהודי, נמשל כבהמות נדמו, אז הוא כמו בהמה. כמו בהמה, בהמה תוקפת בהמה. מבאר את זה המגיד מדובנו, אומר משל, אומר שני עמים, אומר מדיין ומואב עושים מלחמה ביניהם. שני עמים, שונאים אחד את השני, עושים מלחמה אחד עם השני. דרך העמים שעושים מלחמה אחד עם השני, זה שחלק ממערכי המלחמה זה שעושים מערבים בלילה. שולחים חיילים שעושים מערב, שאם קבוצת חיילים שנייה עוברת שם, הורגים אותה. ואם פתאום נגיד המדיינים עשו מערב למואבים והגיעו, הם תפסו אבל מדיינים במקום, הגיעו מדיינים שלא ידעו שיש שם מערב והגיעו. אנחנו מדיינים, מדיינים תפסו, לא עשו לשום דבר, בסדר, סוסו, אנחנו כאן בשביל לתפוס מואבים, לא מדיינים. זה מערבים. לילה אחד במערב, נפלה קבוצת מואבים במערב של המדיינים, והמדיינים טבחו בהם. ותוך כדי מלחמה, אז הגיע אחד האנשים צעק, תעזבו אותי, אני מדייני, אני מדייני. אמרו לו, אם אתה מדייני, למה אתה עם המואבים? אמר, אני עבד. הם שבו אותי פעם, והם על כורחי, אז חיילו אותי, ואני בצבא שלהם, אבל אני מדייני, תעזבו אותי. מה יאמר החייל המדייני לאותו אחד? אמרו, תקשיב, ברגע ששבו אותך ואתה הפכת להיות חלק מהצבא המואבי, אם אילו אני הייתי נופל עכשיו אצלך בידיים, מה היית עושה לי? אתה היית הורג אותי. היית הורג אותי. ברגע שאתה עם מדים של מואב, בצבא מואב, חלק מהם, אני במלחמה לא יודע. השם ישמור, אתם יודעים שבעם ישראל היה דברים כאלה. במלחמת העולם הראשונה זה קרה המון. כל אירופה התגוששה אחת עם השנייה. הגרמנים נלחמו עם הצרפתים. עשרות אלפי חיילים יהודים שירתו בצבא האוסטרו-הונגרי. לי, אני יודע מה, סבא רבא שלי ועוד, שירתו בצבא האוסטרו-הונגרי. יש לי תמונות עוד שהוא עם הנשקים, עם המדים, הכל. כן, סבא רבא שלי עוד בתור חייל, הוא עוד, איך אומרים, הוא תמיד הוא השתבח בזה, הוא זכה להביא מכתב מהצבא, מכתב לקיסר ירום הודו, פרנץ יוזף. זה היה הקיסר האוסטרו-הונגרי. כבודו בעצמו, זה היה כבוד גדול להביא לקיסר. היו חיילים, עשרות אלפים ששימשו. בצבא הצרפתי שבאנגלי שנלחמו איתם, היו גם חיילים יהודים. יש סיפורים שבקרבות, אתם יודעים, היו יורים, זה לא היה נשק אוטומטי, יורים בבודדת, אחד-אחד, ויורים וטוענים. עכשיו, כשהיה קרבות, היה קרבות שהיו של שוחות. היו נכנסים לשוחות, היה נגמר הכדורים, אתה יורה כדור, אין זמן לטעון. אז היה להם כידון בקצה הרוח, היו הורגים הכידון. קרב פנים, קרב מגע. אז כשאדם היה נופל ורואה מקידון, אז לפעמים חייל יהודי, לפני שהוא עומד, מה הוא אומר? שמע ישראל! אז לפעמים החייל שלו עם הקידון בא להרוג, זה שעל הרצפה צועק לו שמע ישראל, אומר לו, אתה יהודי? אני גם יהודי. היה מקרים כאלה רבים, שיהודים לא עלינו הרגו יהודים. צבאות נוגדים, אלה בצבא הרוסי היהודים, כל הצבאות היה יהודים. בצבא הגרמני היה יהודים, היה הרבה יהודים בין שתי המלחמות, שכשהנאצים עלו לשלטון, הם אמרו, אנחנו גיבורים של הצבא הגרמני, יש לנו את צלב הזהב, יש לנו צלב כאילו של גבורה, שעשינו במלחמת העולם הראשונה, אז לא עזור להם. אז אומר החייל המדייני לעבד המדייני, אומר, תקשיב, אתה עכשיו מואבי לכל דבר ועניין, אתה בצבא המואבי, אתה מואבי! אני לא יכול לצאת, אם אני הייתי נופל בידיים שלך, אתה היית הורג אותי. אם המערב היה הפוך, אתה היית עכשיו בצבא המואבי עושה מערב, ואני הייתי נופל במערב הזה, היית הורג אותי. אני לא יכול לקבל את זה שאתה אומר לי שפעם, בעברך, אתה מגיע מהעם המדייני. היית אולי מדייני, היום אתה כבר מואבי. זהו, נגמר. אותו הדבר אומר המגיד מדובנו, זה הנמשל. האדם הוא אדם, אדם בעיקר, אדם הוא יקר ערך. הקדוש ברוך הוא השליט אותו על כל הבריאה. החיות באופן טבעי מפחדות ממנו. כשאדם מגיע ורואה שחיה באה לתקוף אותו, אז הוא בא ואומר לעצמו, ריבונו של עולם, אני לא מבין למה החיה תוקפת אותי, אני הרי בן אדם. אומרת לו החיה, תקשיב, אתה אולי היית פעם בעברך היית אולי בן אדם, אבל היום הרי איך אתה מתנהג? הכוחות התבטניים שלך והכוחות הרגשיים שלך שולטים על הנפש, על הנשמה שלך. אתה מתנהג כמו חיה. אתה מתנהג כמו חיה. כשאנחנו אומרים אדם נבזה, אנחנו אומרים זה כלב.
אנחנו רואים באדם שהוא תחמן, אנחנו רואים זה נחש. אנחנו רואים אדם שהוא אחר, אדם שהוא תוקפני, רואים זה קריש. אנחנו רואים שהוא גיבור, רואים זה אריה. ככה אנחנו אומרים לאנשים. אנחנו היום מדמים אנשים לחיות. רואים אדם שאוכל לא בנימוס, רואים זה חזיר. ויש אנשים שהם גם חזירים, גם נחשים, גם כלבים, הם הכל ביחד. איך אומרים? גן חיות מהלך. בן אדם אחד, גן חיות, ספארי מהלך. אתה לא יודע איזה חיה אפילו, איזה שלט לשים עליו, באיזה כלוב לשים אותו. ספארי מהלך. אומרת לו החיה, זה שבעברך אתה היית פעם בן אדם, אבל אתה עכשיו בצבא שלנו, אתה עכשיו חיה. אתה לא מושל, אתה נמשל. הכוחות התאוותניים, הרגשיים שלך, החייתיות שבך, הגוף שבך שולט בך. אתה חלק מזה. בכזה מצב כוחות הטבע שולטים על האדם, ולא האדם שולט בטבע. אנחנו עכשיו בזמן שהטבע משבש לבני אדם את החיים. לא מצליחים להשתלט על זה. שליש פה מהמדינה מחוסנת כבר. ועם כל זה, גל התחלואה הוא ענק, הוא עוצמתי, ואף אחד לא יודע איזה מוטציה מחכה לנו מעבר לפינה. וזה רק שאלה של זמן שיהיו עוד מוטציות. זה ברור לכולם. הטבע משבש לנו את החיים. התרגלנו לחיות באיזושהי מערכת חיים מסודרת כלשהי. התרגלנו. זה גם, זה, מי שלומד היסטוריה רואה שזה פרק זמן מאוד קצר, שהוא לא היה כדוגמתו מאז ומעולם. הסדר העולמי הזה שיש מאז מלחמת העולם השנייה. אי פה, אי שם יש בלגנים, אבל בגדול יש איזשהו סדר. זה יכול ברגע להתהפך. אבל התרגלנו לאיזשהו אורח חיים, שלכל אחד יש פנסיה, ולכל אחד יש זה, ויש קופת חולים, ויש זה, זה, זה. פתאום העולם משתבש לנו, פתאום העולם נהפך לנו. אנחנו מבינים איך זה. זה קורה, מה שחזל התחלנו בהתחלה. כל תלמיד חכם שאין בו דעת נבלה טובה ממנו, אם אין כוח שלטון נכון לאדם, אם המערכת לא יודעת להיות ממוננת נכון, יש הרבה כוחות שכליים, רגשיים, תאוותניים, אם כל הכוחות האלה הם גואשים ולא מנוהלים בצורה נכונה, נמשל כבהמות נדמו. כבהמות נדמו, לא רק שהבן אדם הזה לא מנוהל נכון, הטבע מנהל אותו. הטבע מנהל אותו. זה מה שקורה, זה הכללה הגדולה ביותר. אדם בעיקר בעל ילין. אדם לא נמצא במקום הנכון שלו, במקום היקר שלו. הוא לא מבין את היקרות, מה זה להיות יהודי. מה זה להיות יהודי? הוא זורה, המצווה הזו באה לו בטוב, אז הוא עושה אותה בשמחה, ועכשיו אין לו חשק, אז אין לו חשק, עכשיו זה ככה, עכשיו זה ככה. כל הדברים האלה, כל המערכת הזו, כשהיא משתבשת, אז זה עוד בהמה, זה עוד חיה. זה עוד חיה. חיה אוכלת, כשבא לה לאכול, גם הוא, כשבא לו לאכול, הוא אוכל. אין לו שום כוח עצירה עצמית, הוא לא יודע לבלום את עצמו. אין כמו, אין את החול גבול הים, אין. יש את הים, שהוא גואש, ים סוער, אז הוא סוער, ים רגוע, אז הוא רגוע. יום אסל, יום בסל כזה. זה לא עובד ככה. איפה הכוח שיודע לעצור? העולם נברא עם שם שקי שיודע לעצור כל כוח שיש. תת לו מידה, גבול אותו. תת גבולות, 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 גבולות. היום הורים הם מתקשים לתת גבולות לילדים. למה? כי להורים אין גבולות. להורים אין גבולות, אז הם לא יודעים לתת גבולות לילדים. אז זהו יקיריי. אז למדנו היום עוד משהו. כל כוח צריך לעבוד עליו, לפתח אותו, ענווה, צדקות, כל דבר, כן? תפילה, תורה, מצוות, כל דבר, כל דבר צריך לעבוד. אבל יש עוד משהו גדול מעל גדול. לנהל את הכל נכון. שים שכל. בקצת ישרים, פרק ב', פרק ג', זהירות, זהירות. אדם שאין בו דעה, אסור לרחם עליו. אדם נורא והיום. דעה, קני, מה חסר? יש דעה, יש לך הכל. דעה לא קני, מה קני? אז מה יש לך? בוא, יש לי את זה, יש לי את זה. עדיף שלא היה לך את זה. זה רק אסון אותי עם זה.